יחזקאל הנביא מתנבא על מצרים, ואומר שהייתה מצרים פעם אימפריה ענקית, חזקה, היא תיפול והיא תתרסק. ואז הוא מביא לדוגמאות, אומר, היא תיפול לתוך השאול, שם נמצא אשור, שגם הם נפלו, והם, גם הם היו אימפריה שנתנו חיתית בארץ חיים, הפילו את אמתם על העולם. אבל לא רק הם, גם אילם, שגם הם ערלים, וגם הם נתנו חיתתם בארץ חיים. וככה הוא מונה רשימה של עמים, שנתנו את חיתתם בארץ חיים, נסיכי צפון, שנתנו חיתתם בארץ חיים, ומביא גם את עשיו, אדום, שהם, כל העמים האלה, ניצלו את כוחם בשביל לשבור עמים אחרים, עריצות, רשעות, אכזריות. אומר הנביא יחזקאל, הם כולם ילכו לאבדון. וזה, הגמרא לומדת מכאן, לכל מי שנותן חיתתו בארץ חיים, שאין לו חלק בעולם הבא. מהמקום הזה למדו. אדם צריך לדעת, ללכת ברכוף לאברהם אבינו, ולא להיות אכזר, רשע, עריץ, כמו העמים שסביבנו, כמו החיזבאללה, כמו החמאס, כמו האיראנים, שחושבים שהם בכוח הזרוע ייתנו חיתתם וכולם יקנאו להם. אלה, אין להם סיכוי. אלה, כולם לשאול ירדו.